כן, גבר, צריך משהו? מי זה? חצי פנימה. חצי פנימה! בסדר? הכל בסדר, עכשיו תעוף לי מהעיניים. אז תן לי מהדלת, הבנת? אתה רואה שזה לא פה? אתה בטח לא זוכר איפה שמת. אל תקני לי. אתה באמת חושב שהשתמשתי? אני לא סומך על שם אותו. לך תזדיין. בסדר, אני בעבודה עכשיו. האיש התקשר אליי, הוא רוצה את הכסף. כמה חסר לך? 2,000. לי יש רק 300. אני חייבת, הוא יעיף אותי. אין לי יותר, זה מה שיש לי. אסי, בבקשה, אל תעשה לי את זה. זה מה שיש לי, אין לי יותר, מה רוצה שאני אעשה? אז תחזור לפה. אני לא חוזר לשם. לא אכפת לך, אה? טוב. טוב, יאללה, די, ביי. אסי. ביי.